תכנס, תעשה איזה סיבוב קטן בבית. לא פעם אנחנו שומעים על בניינים מוכנים לאכלוס, אבל בגלל בעיות בירוקרטיות, הדיירים עדיין לא יכולים להיכנס. התאריך כניסה שהיה אמור להיות, קיבלנו אותו בעצם חודש שביעי 2018. אנחנו למעשה רואים בניין שהוא כמעט מוכן, שיכולנו להיכנס לגור, אבל בפועל אנחנו לא יכולים לגור בבניין כי אין תופס 4. מורון ובני משפחתו היו אמורים להיכנס לדירה הזו בשכונת משכנות האומנים בקריית מוצקין, שכפי שאתם רואים כבר מוכנה, צבועה. מסוידת ואפילו מסודרת חלקית עם הריהוט, אלא שמחודש יולי עד היום הם מחכים לחיבור לחשמל. מים, לשמחתנו, חוברו לפני ימים בודדים, שלנו לשלוח את הברזים לראות מים. כל העיכוב וכל ההמתנה להיכנס לבית חדש שהשקעת פה ממיטב כספך ושדרקת, והציפייה היא בעצם הייתה להיכנס לפני כמעט שנה, כואב לנו בעצם גם בכיס, בעיקר בכיס. ולא רק מורן, כל עשרות הדיירים שקנו בתים כבר לפני כמה שנים טובות ותכננו להיכנס אליהן כבר לפני 9 חודשים ממשיכים לשלם אלפי שקלים כל חודש עבור הדירות ששכרו לבינתיים, במקביל למשכנתא שלקחו על עצמם על הדירות האלו. הם טוענים שזה בעיקר בגלל חיבור התשתיות של חברת החשמל. חדר הטרנספורמציה במקור היה מתוכנן להיות בחזית הבניין אצלנו, ואנחנו בהחלטה משותפת עם חברת החשמל והעירייה לפני שנה החלטנו להתחבר לתחנת טרנספורמציה קיימת. זאת אומרת, לא משהו חדש, משהו קיים. התחנה הזאת הייתה צריכה להיות קיימת, אבל משום התחנה הזאת לקח לה המון המון זמן כדי שהיא תתחיל לפעול, וזה גרם לנו לעיכובים מאוד מאוד משמעותיים בכניסה, ועד היום אנחנו סובלים בגלל זה. חברת חשמל הבטיחה שתנסה לחבר את הבניינים עד פסח הקרוב, אבל גם אז תהיה עוד בירוקרטיה לטפל בה, וכל זה על חשבונם של הדיירים. אנחנו נמצאים כרגע בדירת שכירות, שבעלת הדירה גם צריכה את הדירה שלה כדי להזכיר את זה לסוחרים אחרים. ואני כל חודש אומרת לה עוד חודש, כי אני לא יכולה לצאת החוצה, אני גם לא רוצה לעבור. אני בעלת משפחה עם שני ילדים, לא יכולה לעקור את עצמי עם כל הדברים ולעבור להורים, זה גם לא אופציה בכלל. ואנחנו מחכים. חברת חשמל היא מונופול, ובלי חיבור שלה לחשמל דיירי הבניין לא יוכלו לגור בו. הגיע הזמן שגם הם יבינו שיש אליהם אחריות לא קטנה, והיא בעיקר לא לפגוע במי שזקוק לה. וזה מה שאומרים לנו שם בתגובה בחברת החשמל. הקבלן פנה לחברה וביקש שלא לבצע את ההקמה בשל התנגדויות הדיירים. חברת החשמל מצאה פתרון חלופי שהצריך תכנון חדש לאור הלחץ שנוצר על הקבלן. חברת חשמל החלה בביצוע עוד טרום קבלת התשלום מהקבלן, ועוד לפני שהמבנה הושלם.